כל אישה חולמת על שיער יפה ובריא. למרבית הנשים זה עוזר להרגיש מושכות יותר ובטוחות בעצמן. נשים בנות כל הגילאים מתמודדות לעתים באמצע החיים עם הבשורה הקשה שהן חלו בסרטן וצריכות להתחיל בסדרת טיפולים כימותרפיים. אחד החששות הגדולים ביותר המתלווה למחלה הוא איבוד השיער במהלך הטיפולים. אלי בן זיקרי, מעצב שיער ומומחה לפאות, בעל ותק של 30 שנה, חלה בסרטן והחליט להקים את עמותת פלא. הרעיון להקמתה עלה בעקבות תופעת נשירת השיער במהלך הטיפולים. תופעת לוואי שהינה אחת הקשות ביותר לעיכול והתמודדות. ישבתי בזמן הטיפולים על יד איזו אישה שבכתה, ואני לא הבנתי ממה היא בוכה, כי זה היה בשבילי הטיפול הראשון. ושאלתי אותה למה את בוכה, היא אומרת שאני לא רוצה לעשות טיפולים כי אמרו לי שתהיה לי נשירת שיער. אז אמרתי שבשביל נשירת שיער לא לעשות טיפול, אז נראה לי קצת מוגזם. אז אמרתי, ואם אני אפתור לך את הבעיה ואני אביא לך פאה? אז היא לא חשבה על הרעיון הזה. אז אמרתי, אני אביא לך פאה. ובאמת הבאתי לה פאה והמשיכה את הטיפולים. היום נעשה משהו בלתי נשכח, שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. מאז הקים את העמותה מקדיש אלי את זמנו באופן עצמאי והתנדבותי לליווי נשים שחלו בסרטן ועוברות טיפולי כימותרפיה, והכנתם לקראת השינויים הצפויים להן עם נשירת השיער. הכל החל בחדרון קטן, בחדר טיפולים במחלקה האונקולוגית, במזוודה עמוסה בפאות ובמראה קטנה שהביא מהבית. לא מעט נשים נכנסות למספרה של אלי ויוצאות עם פאה שדומה עד כמה שניתן לשערן המקורי, ולפעמים אף יותר יפה. ובכך מסירות מעליהן את הנטל הכרוך בחיפוש פאה ובהוצאת כסף רב לרכישתה. המספרה הראשונה המלווה חולות סרטן במהלך הטיפולים הוקמה במרכז דוידוף בבלינסון. המספרה השנייה הוקמה בבית החולים קפלן ופועלת על אותו עיקרון. עמותת פלא מעניקה יחס אישי ותומך לכל חולה העוברת במפתן הדלת, מתוך הבנה של הקושי וקשב רב לחוויה שהן עוברות. עכשיו יש לך בעיה. מה? להחליט. כן. וואו. הליווי מתחיל בביקור החולות במספרה לפני הטיפולים, קיצור השיער עם תחילת הנשירה והתאמת הפאה לאחר מכן. העמותה קיימת למעלה משבע שנים של פעילות, ובמהלכן טיפל אלי בלמעלה מ-10,000 חולות וחולים מכל שכבות האוכלוסייה. יכולה למצוא אצלי דתיות, חרדיות, ערביות, רוסיות, תימניות, מכל המגזרים שקיימים בארץ. הרחבת פעילות העמותה בארץ תרחיב את מאגר הנשים שתהיה להן גישה נוחה לשירותי העמותה. פאות משיער טבעי, כידוע, הינן מצרך יקר שערכן מגיע לא אחת לאלפי שקלים. כדי לספק פאות לכל הנשים החולות המגיעות למספרות הייחודיות במחלקות האונקולוגיות, הגיע אלי עד מפעלים בסין הנמצאים בבעלות יהודית, אשר שם מייצרים בתהליכים ייחודיים פאות משיער טבעי. עמותת פלא היא עמותה קטנה שלא מתוקצבת על ידי שום גורם חיצוני, אלא חיה, פועלת ומתקיימת מנדיבותם של תורמים פרטיים, וכן מעזרתם של חברי העמותה, הפועלים בהתנדבות מלאה, ללא כל שכר כספי או מטרת רווח. מתנדבים יקרים אלו נותנים מזמנם ולפעמים מסייעים מכספם למען המשך פעילותה של העמותה. מספר החולות רב ואף גדל משנה לשנה. הצורך בעשייה מרובה מתגבר עוד ועוד, והעלויות הגבוהות של הפאות ושל תחזוקה השוטף של העמותה מביאות את אלי בן זיקרי לסיטואציה שבה המלאכה מרובה, אך המחסור בכוח אדם מורגש.
לשם כך פנה אלי למעצבי שיער המתנדבים גם הם ומסייעים בזמנם הפנוי לספר את החולות ולהעניק להם טיפולי פאות. אני תמיד מבקש מספרים שיבואו, עשיתי סדנה, ערכתי סדנה פה, היו זה 15 ספרים, אבל קשה להם להתנדב מכל מיני סיבות. עד עכשיו רשמנו ביומן, הנה כמה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 חולים. לבד זה בלתי אפשרי. העמותה מחדשת פאות משומשות, כך שתרומות של פאות מתקבלות בברכה. גם תרומות שיער הינן חשובות ומבורכות. ילדות ונערות המעוניינות לתרום שיער בריא וטבעי מגיעות למספרה של אלי ויוצאות ממנה עם תספורת חדשה ובעיקר עם תחושת סיפוק אמיתי בלב על כי סייעו במעשה זה לעוד חולה. ללכת בלי פאה מבחינתי זה ללכת ערומה. זה יפה, לכולם אומרים שזה יפה, אבל שיער זה די נורמטיבי. כשאת מסתובבת עם שיער, אז לא מרימים גבה ומסתכלים עלייך. בלי שיער תמיד מסתכלים, וזה לא נעים. אז אלי, תודה. תודה שנתת לי את האופציה להיות שלמה יותר עם עצמי. למעלה משבע שנים חלפו מאז היוזמה המבורכת של אלי בן זיקרי, שנבחר כאיש השנה על ידי ארגון ההתנדבות העולמי ליונס. מאז זכו אלפי חולות לטיפול, חלקן הגדול לשמחתנו הבריאו, ויכולות להעיד ולהוקיר תודה על העזרה שקיבלו. כך ממשיך להתגשם לו מדי יום חלום של עשייה.